היום זה כ"ג אדר. כ"ג אדר מתחילים שבעת ימי מילואים. אותם שבעה ימים שבהם המשכן מוכן, ומשה רבנו עובד בו כמו כהן גדול. חכמינו אמרו, עובד לא עם בגדי כהן, אלא עם בגדי לבן. למה בגדי לבן? מכיוון שבשונה מהארון, הוא לא נכנס לקודש הקודשים רק פעם אחת בשנה. הוא, אהרון פעם בשנה, אהרון, משה יכול כל הזמן להיכנס. שבעת ימי מילואים כתוב עליהם, אומר רב יהודה ורב יהודה בר אילאי, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה שבעתיים כאור שבעת הימים. אז אנחנו תמיד, תמיד זוכרים את הפירוש שאומר, מה זה אור שבעת הימים? אור שבעת ימי בראשית, שאז החמה יצאה מן ארתיקה, והיה אדם יכול לראות מסוף העולם ועד סופו. זה פירוש אחד. יש פירוש שני, אומר אור שבעת הימים, הכוונה שבעת ימי מילואים. שמצד אחד, אנחנו תופסים אותם כמו הכנה, הרצה כזאת, לקראת היום השמיני, יום א' ניסן, שבו חנכו את המשכן ושרתה שכינה, והיה דבר גדול מאוד. אז זה הכל הכנה, והכנה, מה אתה מתייחס לזה? אבל מגלה לנו רבי יהודה בר אילאי, שמה שבחוץ נראה לנו כדבר חליל לטפל, הכנה הוא אור שלו הרבה יותר גדול ועצום. זה אור שבעת הימים שאנחנו מתחילים אותם היום. מה זה אומר לנו? גם אם הימים האלה נראים לכם ימי חול, רגילים, אין שום יום טוב, שום פורים, שום חנוכה, שום ודאי לא פסח, בתוכם מסתתר אור אין סוף. נסו לקלוט אותו. יש בכל אחד מאיתנו בחינה קטנה של משה רבנו, אולי גדולה. יהי רצון שנזכה באמת שאור החמה, אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה שבעתיים כאור שבעת הימים, לפי שני הפירושים, אמן ואמן.